טוב יואב, ערב טוב קהל נכבד, ברוכים הבאים להכתרת מחזור למדלל, סיפור מהאגדות. את הערב נפתח ממש אמיר, בכמה דברים. קחו לו כפיים, נראה לי מתרגש. את הערב נפתח, לא נמצא. היי, מי פה? ילד! אני מגביה אותה. ערב טוב. שבו כבר! שבו מחדרים! שבו! אני קורא את זה לכם! ערב טוב. התבקשתי לתת שיעור קצר לא יהיה יותר מ-40 דקות. ברגע שאני מתחיל, אנחנו יודעים שאומרים פורים ככיפורים, שיום כיפור אנחנו עוסקים במצוות של בן אדם למקום, בפורים זה דברים של בן אדם לחברו, משלוח מנות או דברים שמקרבים בין האנשים. הנושא כאן של ההצגה הוא מעולם האגדות, והייתי רוצה להביא איזושהי אגדה שאנחנו מכירים אותה ולנסות לנתח אותה ביחד בפתיחה ועם המשמעות שיש לה דווקא בערב הזה. והאגדה הזאת היא מלווה אותנו עוד מגיל קטן, היא אגדה מאוד ידועה, עוד מגן הילדים, ואומר בעל מסילת התמימים שמביא את האגדה, וידוע העניין של האגדה של השפן הקטן שכח לסגור הדלת, הצטנן המסכן וקיבל נזלת, לללה אפצ'י. והוא כותב כך, תקשיבו עד הסוף, שאומר בעל המסילה, בעבודת השם שפן הם אותיות נפש, והקטן זה הנפש הקטנה והעלובה, אותה נפש בהמית שעליה מביא התניה, שהנפש הבהמית נקראת עלובה. והוא מביא כאן שדווקא העניין של שכח לסגור הדלת דווקא, ולא הלך ברחוב או לא לבש סוודר והצטנן, אלא דווקא בביתו, כשאדם שוכח לסגור הדלת ורק אז הוא מצטנן, והוא אומר שדווקא אי סגירת הדלת מביאה השפעות חיצוניות, והשפעות של קליפת המלאק שמקררת את האדם ברוחניות, וכשהמלאק מצליח להשפיע ונכנס כי הדלת אינה סגורה, קורה עניין של המצטנן המסכן. כלומר, ברגע שהאדם מכניס דברים זרים, אז מקבל איזשהו חולי מסוים, שהחולי הזה משפיע על אותו אדם ועל בריאותו, הן הפיזית והן הנפשית, הרוחנית. והדברים האלה דווקא ברגע שהם קוראים, והוא מביא כאן שבמצב שבו כל הדברים הרעים יוצאים כלפי חוץ, ולכן הוא נהיה חולה, אותו אדם ששכח לסגור את הדלת. אבל הוא מביא כאן בסופו של תהליך שעל האדם להתייאש, והוא כותב, במצב הזה הקדוש ברוך הוא עוזר ומאפשר לגוף להתנקות על ידי אותם דברים, על ידי אותו חולי, על ידי עשיית אפצ'י.
שההשתחררות מכל הרע גורם גם לריפוי ברוחניות של האדם ובגשמיות שלו, שבהחלט כשאדם עושה את האפשי שלו באיזשהו מקום מרגיש הקלה מסוימת של הרוחניות. והיסוד הזה הוא די חשוב, כי דווקא בבית יכול להיות שהוא סוגר את הדלת, אבל לפעמים הוא שוכח איזה חלון פתוח וגורם לו לאיזושהי הצטננות מסוימת. ואני יכול להגיד שהשתדלנו שאת הדלת לסגור וליצור איזו מציאות שעד כמה שמחזור למדלת להשתדל בה כדי ליצור בימי הפורים האלה או בערב הזה איזושהי שמחה בתוך הקפדה לא לפגוע באף אדם ולתאם את הדברים. ובהחלט חבורה נפלאה שאין ספק שהם השקיעו ועשו דברים יפים מתוך כוונה טובה ולא לפגוע באף אחד. אבל יכול להיות שבאיזושהי מציאות החלון נשאר פתוח ואולי קורה איזשהו צינון, אבל גם אז יכול להיות שנצטרך לעשות איזה אפשי אחד גדול ולהשתחרר, ובסופו של דבר לא לקחת את זה בשיא הרצינות ולהרגיש גם ביום הזה של שמחה שזו הכוונה. הכוונה שלהם היא הרצון הטוב של הדברים. אז אני מאחל מחזור למדלת בהצלחה ולכולם סבא, ספר לי סיפור לפני השינה. אבל מחר בית ספר, וכבר מאוחר, ולא כדאי לך לאחר לתפילה. יש לך כבר יותר מ-15%. סבא, זה בסדר, יש לי הסדר עם הרב שמיר, כמו דוד אמסלם. הסדר? מה זאת אומרת? נו, כמו ההסדר שלו. שמע ישראל, 18, חצי דרשה של הרב שמיר, ואיזה משחק פוקר ככה. טוב נו, נספר לך סיפור. שומע? היה הייתה פעם ילדה שקראו לה כיפה אדומה. אבל סבא, את הסיפור הזה אני מכיר, כל ילד מכיר. לא, חמוד. זה הסיפור האמיתי. מה לא מובן? זה בכלל שורש קנייני. וואו, מה זה? זה בכלל שורש פלוס משקל. מה? לא נשמע. קיטלון, לא מקבלה. עוד נכשל, צריך לעשות לה שיעור פרטי. איזה יום אח, איזה ריח. כיפה, בואי רגע, מאמי. סבתא חולה ולא חשה בטוב, שהיא לא מקרה פה ביער הקרוב, מסלילה עוגת טעימה והרבה איחולי החלמה. תביא לאלה, שיגעת אותי, אין לי כוח לכל החרוזים האלה. קחי לי סבתא צלחת. איזו צלחת לקחת? של 17 שקל! 17 שקל! 17 שקלים! טוב, מהר אימא, מחר יש לי טיסה לפולין. איזו צלחת לקחת? אני לא יכולה לעמוד ככה, צינה מטבח, קחי לבד! איזו צלחת לקחת? את זו? לא, זה של הרב שמיר! את זו? לא, זה של רפי שניידר! קחי, אל תתעכבי מאמי ואל תדברי עם זרים בדרכך, ותיזהרי ביער, יש מצלמות בכל מקום. בסדר אימא, אני ישר אל סבתא אלך. 3, 4. א' פועל, זה בית, ג' זה גמל גדול, ד' זוהי. ד'. מה זה ד'? ד'. לא, זה לא דביל, זה נשמע יותר כמו... דיפתונג? אל תקסים בכוח, שאלה את זה מהפעם ולצאת את זה. מה זה ד'?
שקרן! איפה היית בשיעור האחרון? שלום יחי אדונת, לאן את הולכת? אני הולכת לבית של סבתא. סבתא מזל? מזל! את יודעת את הדרך? כן, באוטובוס מספר 20, נכון? רק איפה התחנה? של מגה? בואי נלך את הדרך. את לא יודעת למגה בחיים שלך! טוב, אוי ואבוי, במחשבה שנייה אני חושבת שאלך ברגל. מעולה, זאת אומרת, כן, בואי נלך את השביל. אוקיי. דרך אגב, מה יש לך בסלסלה? פלאפל של אמא לסבתא. וכמה את בוחרת? 100 דולר! 100 דולרים. לא ממש זהב? מה אתה מדבר? תפוחי אדמה גרנד, שמן קנולה, אני מפסידה על זה, הכל טרי בלי שמן. דרך, אי אפשר אחד? חד פעמי אני ארשום לך, אבל תזכור שאי אפשר ככה, אני לא רושמת לכל אחד. רגע, אז איפה הייתי? ד' דיפתונית. לא, זה לא... אם זה נשמע לי הגיוני. טוב, הנה הגעתי לבית של סבתא. סבתא! הגעתי! אל תיכנסי, מאמי, הרגע שטפתי. שלום סבתא. שלום. מה זה? למה את כל כך שעירה? אנחנו לא עיראקים חס וחלילה. אז הגיש ספירת העומר, ואנחנו שומרים את זה, יא בבא. למה יש לך... למה יש לך ימלות על הידיים? ז'קי בשם לא בשם וואלה בשפר, ואשר משנג'ר אותי לעשות הכל. אני לא יכולה. הרב ברזילי! סתם ביקש שנזכיר אותו. למה יש לך מחיריים כאלה גדולים? ז'קי מישהו צריך לעזור לאפטרגוט להריח את כל המעשנים, לא ככה. למה יש לך... בסדר, מה אתה רוצה? די שבקים. ז'קי כדי לטרוף אותך. למי את פוגעת? במה של אחותנו? מה שאמור להיות? הגיע הזמן לעשות פה איזה ניתוח. איזה יופי, סבתא מזל חזרה. סבא, הסיפור הזה קצת מרוקאי מדי בשבילי. מרוקאי. טוב נו, צעירים. אפשר גם מהביסים או רק במבה? אפשר רק במבה. ימין. בסדר. עכשיו מהקטע. אתה שומע ילד? היו פעם 2 ילדים נפלאים, קראו להם יצחק ויובל.
הם היו באמת ילדים טובים. הם ישבו להם בטוותא, שיחקו איזה משחק לפינטו. ברידג', כן. היום קוראים לשחק ברידג'. אוי, הימים ההם. היי, אל תיקח לי את זה, זה אסור מדין תורה. מה פתאום? איפה רשום דבר כזה? זה רשום תן לי רגע, זה רשום... זה פשוט ככה, טוב? ואם לא טוב לך אז תצא מהכיתה. ואני לא כועס ולא רושם לך חיסור. זה ממש לא מפחיד אותי נשמה, ואני חושב שניסו עושים פה. היי, זה לא פייר. איזה קטע. יש לי בדיוק סיפור על המקרה הזה, בטח שמעת אותו פעם. האמת שכן, אולי איזה מיליון פעמים. אז אני אספר אותו למי שעוד לא שמע. פעם אחת הייתי במחנה פליטים בעזה. פתאום ניגש אליי מישהו בעודו בחיים. ניגש אליי, הביא לי תעודת זהות. בפנים אני רואה תמונה של הבבא סאלי. אוקיי, נו, זהו. נשמה, יצאנו תחת דוחה 1000 תוכחות. ילדים, האוכל מוכן. מה יש לאכול? רוצים משהו קר, קרח, אולי משהו עגול עוגיה? לא, משהו אחר. יש משהו ארוך, פסטה, משהו קטן קטנייה. יש עוד אפשרויות. חסה? אולי טופו? את האמת, היום בשבילכם הבאתי לכם בשר. אבא, זה לא מתאים. בכל זאת, חזון הצמחונות והשלום. זה אובייס נשמה. רוצים אולי שניצל? אולי בתחיית המתים. ילדים גידלתי ורוממתי, ויקום המלפפון והכה בגנן. אני רציתי שיצאו גברים. פתאום מגיע צמחונות, שלום, מי לימד אתכם את זה? אמא? תשמע בוב, זה באמת אי אפשר לעבוד ככה, זה לא מתאים. כנראה תצטרכו לעבוד כדי לאכול. זה בדיוק מה שנעשה נשמה. הייתי צריך לאמץ. שמענו את זה. כבר לא אכפת לי. העבודה הזאת מעייפת. לא, העבודה דווקא בסדר גמור. טוב, תקשיב, נמאס לי, אני לא יכול ככה יותר. הנה חינמי נשמה, ואני אגיד לך יותר מזה. יש פה לפוק כמאן דאמר דאחי נדחתה. דאחי חשבינה דחשבינה. לא יכול ככה יותר, מה זה? ממתי יש צדפים ביער? זה יער זה? מה זה הצדפים האלה? מה זאת הנפורה הזאת בכלל? ומי זה האיש הזה? אני לי סיפור אחר. אני לי סיפור אחר. אתה בסדר, בסופו של דבר שאתה תורם מהסביבה, אתה בעצם תורם לעצמך. אתה באמת מאמין בזאת? כבר 4 פעמים אתה גרמת לי. לא ממש. חכה רגע, אתה שומע את המוזיקה הזאת? מוזיקה נפלאה, והריח. הריח הנפלא, גולה שטוב, ניחוחות, ממש כמו פרולינה עתיקה, במוזיקה מרגשת, ממש מטהרת.
אדם מוצלח ללא ספק. קוראים לו רוני מגששת. אינזל וגרטל! לא, איציק ושונטל. יאללה, שחק לה. תוריד את הפרה. 7. הלו רבותיי, ערב טוב לכם. תראו, יש איזה עניין, אני היום עוד פעם הפסדתי במשפט, לכן אני צריך שתלכו ליער ותשיגו לי ראיות. יאללה, אכלת לנו את הראש. איציק, קלטת אותו זה? רבותיי, נראה לי שאתם לא מבינים, זה נורא פשוט. אין ראיות, אין משפט, אין כסף, אין סיגר, זאת אומרת, הם מספיק... מה זה אין סיגריות? איציק, עזוב הכל אבל נתהפך עליו. שנייה, אני מביא את הרמקולים ואני בא. רבותיי, אני מבקש, תחזרו מהר אחרת. יש לי מחר הפסד במחוזי וזה... איציק! לא צחוק. מה זה מחוזי? איזה סתומה הנה על האוהב. מחוזי זה איפה היית שבוע אחרי שתקעת שלומי עם הירקות קרש בראש. אבל למה אתה מזכיר לי את זה? אני כבר לא שם, מחוזי. פעם אחרונה שאתה מזכיר לי את זה. רבותיי, אני מבקש, אתם מספיק בוגרים בשביל הריבים האלה, לא צריך להגיד לכם את זה. לכו שלום ותחזרו בשלום. יאללה. יאללה, בוא, עזוב אותה. איציק, די, נמאסתי כבר מהיער הזה. מה, שוב התלכלך לך המנהל? איציק, פחת איציק, אתה לא זוכר מה סבא אומר לנו על היער הזה? בסוף אנחנו נאבד בגללך. זה אח מפגר יש לי? נשם כפרה. רבותיי, לצורך העניין, אם אני תופס אתכם ביער, אתם איתי. וואי, צודקת שונטל. וואי, אני אשים את הסיגרת בדרך שנדע איך לחזור. אל תיזהר עם האפטרבוט, אה? יאללה חיים שלי, בוא. נתת לי מלבורו לייט, מגעיל. יא איציק, איזה גמורה אני, וכבר מחשיך, ויש לי הירגון קורא לך ב7. אז יאללה בואי נשים פה את הראש איפשהו. בוא נשים את הראש בה, אתה מפגר, שים את הראש. מה יש לך? למה בכוח? אתה יודע סותמת כפה. יפה. וואי, איזה רעבה אני. יואו, ג'יקי מבסטל סב. יכולה, אפשר כבר לאינסטוש? מה יש לך אישי? יא ג'קי, מה הכנת לי כפרה עלייך? הכנתי ככה, הכנתי יוגורט של פסטה למצה של בוקולי, גם למצה של פידי, עם יוגורט של... סתם, הכנתי בגלל של פרקיה. איך זה זה? איזה דיכאון, מה זה? מגעילה כזו? מלא עוד כוס חבר, מלא עוד, מה אומר לו הסביר? בא לי לבכות, מלא עוד כוס חבר, מלא קצת חבר, יש אנשים חבר, בלי נשמה. מה זה? אמיתי זה? לא נראה לי זה ריח. וואי, שוטל, חיית, עזבי הכל. קלטי יש פה בית. תגיד לי, מה אתה דפוק? מה אתה... זה משוקולד, מה אתה... אז מה, גם אני אעשו משוקולד. יאללה, בואי נראה את זה. אמא שלי. בואי, כנסו. בואי תבדק. אוקיי. ואיפה היא באה הזו גם כן?
צ'ונטל, מאיפה היא מוכרת לי? יאללה. איך אתה לא יודעת? שלימדתי אותך. היא הייתה במתלבשות הגרועות של השנה בפנאי פלוס. נכון, אבל זה כבר לא משנה, אוקיי? זכרתי סטייליסט אישי שווה 5,000 שקל, אוקיי? אז אתם נכנסים? יאללה, איציק, בוא ניכנס, אני גם גמורה וזה. אני רק צריכה להתקשר לאבא, כנס כפרה. יאללה, אני מחכה לך. אבא, תקליט לי אייל בשבע, יאללה, ביי. הלו מתוקה, הלו, יאללה, תשאר, אתה מתחבר. יאללה. אני כבר בא, אוקיי? יאללה, זה בסדר. שבור לך את הבית. מה אני עושה? יאללה, איציק, בחייאת איציק, ראית מה עשתה לזאב, יא וולי? וואי, תארים ממנה זו, נדמה איתה שתגמור לשחוט אותו. אני לא מתקרבת אליה, יותר גרוע פה מאחרי ההופעה של עומר אדם. וואי, מה את אומרת? היא הולכת לעשות לו? שם 1,000 שקל ולא עושה לו כלום, פרדנית זו. מלבור עליי, תפקד. יאללה, את מביאה? באמא שלי. מאיפה? באמא. וואי, היא עשתה לו משהו. מה זה פרווה? חס וחלילה, זה הכל סינתטי, אוקיי? אני לא נוגעת בבעלי חיים. אז מה זה חיים שלי שם על המעיל? סתם, שראות בתפירה. יאללה, חד לנו את הראש, אנחנו צריכים לזוז, שונטל. כן, צודק, אני גם מאחרת לאורטה, לא נעים, קבעתי איתה. לא תשארו לארוחת ערב? דינר קטן ואפים. מה אתם אומרים? אז רגע, אני כבר באה. יאללה, כמה לוקח לזו. אני רוצה שנבין על כיוון גם מאחרת עם השאלה. קחו, תתכבדו. יאללה, תביא את זה, נו. מה זה, מה, את לא יודעת אנחנו שומרים כשרות, פיצה והמבורגר אותו שולחן? חיית, צ'ונטל, מה זה הקלסרים האלה עכשיו? את לא רצינית. אתה יודע כמה עולה קלסר אחד? זה אשכרה גורמה, אוקיי? יאללה איציק, נמאס לי, די, הולכים הבית. זה לא רציני. תשבי מיד, אוקיי? אבל איציק לא עושה מהספרייה. חכה, מה אני אעשה לך? רגע. תגיד לי מתי. טוב. וואלק, פעם האחרונה שאת צועקת ככה, אה? עכשיו את יושבת פה רעה מתחת שיצאו לך העיניים כפרה. סליחה, רבותיי, מה זה צריך להיות? באמת, אני הייתי בטוח שאתם מספיק בוגרים בשביל להבין שזה לא לעניין. זאת אומרת, אם אתם רואים אישה קשורה ואתם רואים שהיא מבוגרת, אתם יכולים להבין שזה לא כך נעים לה שאתם עושים דבר כזה. זאת אומרת... עכשיו אתה קשרי אתה, בוא לפה גם כן אתה. בוא נקשור אותם ביחד. שאלה על זוזו. טוב, מה, נגמר, יאללה, מכוערים, נגמר, לכו הבית. יאללה, עזבי אותם שוטה, עזבי אותם, הם לא שווים את זה, עזבי אותם, עזבי אותם. ספרתי! זה שתו שטפים שם בדידינגוף, זה ארסים את ה... פעם אחרונה אני אספר לך סיפור אחרון ודי, שיצא עם טעם טוב ככה. בקיצור, פעם היה ילד שקראו לו בנימין, אבל אנחנו נקרא לו בני, או מוגלי, בעצם מוגלי. מוגלי שלנו היה ילד תפלא, אחוריו לא יכלו לגדל אותו. סבא, הסיפור הזה עצוב מדי בשבילי. זה חשוב שנתחשב בו, כן. בקיצור, מוגלי שלנו גדל ביער. במשך השנים הוא למד להכיר כל אבן, כל פינה וכל מחששה. סבא, יש לי שאלה. מה זה מחששה? מה זה? שתגדל תבין, ילד, שתגדל תבין. אז מוגלי, הוא קצת גדל והבין. מוגלי שלנו היה בג'ונגל. הוא שיחק קצת ג'אגלינג כמו שנאמר אצלכם הצעירים. הוא הסתובב שם, מצא לו חברים, ואתה יודע, התגלגל בחול כמו שאומרים. בינתיים, במשך השנים, מישהו חזר ליער. מישהו
שיותר גרוע מפאינה. הוא היה מרגל. המרגל הזה היה מרגל רע. בקיצור, המרגל הזה עשה בעיות, כמעט נהרג ביער. איך שהוא עושה יפה. הלו, למה מי אתה? הלו ילד, תירגע, אני אשם. אבל אם תהיה נחמד אליי, אני אהיה נחמד אליך, אז תקרא לי בלו. בסדר בלו, אתה גר ביער? יש לך פה צימרים? איך אתה מסתדר במקום הזה? יש פרנסה במקום הזה? מה אתה עושה פה כל היום חוץ מלשתות קפה, לצעוק, לצרוח? שאלות, יאללה. תשמע, אתה רואה פה את כל המקום הזה? כל היער הזה שייך לי. רגע, אתה המנהל? כן, אבל אתה יודע, בלי רשמיות יותר מדי. לא הבנתי. מה אתה לא מבין? מה יש פה להבין? טוב, יאללה, בוא, אני אסביר לך, בוא. מוגלי ובלו המשיכו להסתובב ביער. בלו הראה למוגלי מה שהוא מכיר, ואיך לעשות שיפוצים במחיר טוב. ושכח את הצרות שבחיים, דברים פשוטים יש פה לרוב, הטבע הוא נביא פתור, בסוף לנו את הצרכים. בבוקר בערב, בגיא או בהר, דבר לא חסר לי, אם חם ואם קר, דברים יעופו מסביב, יחדינו דבש מקרבבים, מתחת מסלעים דולדים יש מחשבות. מוגלי, אתה רואה את הכסף שם של פרחיה? זה הכל בסם שיפץ, הכל חלת שקל לא עלה לי. אתה רואה אלה? עובדות שלי. נשמות שלי. אתה רואה את כל אלה פה? חיילים שלי. ואז יום אחד מוגלי שמע שיחה של החיות בחדר המורים. ברביעי נגמר לי המלמד. בחמישי לשלישי. אני אומר, ברביעי נגמר לי המלמד. בסדר, תנהג גם. וואלה רפי, אני אומר לך, אני לא יכול עוד יום אחד עם הילד הזה. הוא קשר לזקן את הבשר, שם מסטיקים שם במצלמות, מתקשר לשומר שיפתח למעלה את השער ובורח. אני אומר לך רפי, בחייאת רפי, אני לא יכול אותו עוד יום אחד יותר. זה פשוט חוצפן. יופי, תראה מה עשית עכשיו. אני עשיתי? אתה עשית את זה. אני? טוב, בסדר. מה אתה רוצה לעשות עם מוגלי? בוא כבר נעיף אותו. שמע, זה הרעיון הכי טיפשי ששמעתי מימיי, באמת, אני מתפלא עליך משהו. רגע, יש לי רעיון גדול. מה אתה אומר? אולי נעיף אותו? זה מה שאני הרגע אמרתי. מותר להעתיק, אבל אסור להיתפס. טוב, אני אומר לך חייבים להיכנס ועדה פדגוגית. הוועדה הפדגוגית, מושב חורף, תשע"ג, דיון מספר 498, הנושא סילוק סימבה לאלתר מבית הספר. מה סימבה? לא דיברנו עכשיו על מוגלי? בדיקת ערנות. כן, באמת, לא צריך להעיף אותו. הוא מנסה, הוא משתדל, יש לו לב טוב, זה מה שחשוב, באמת. אני לא סובלת אותו, אבל בואו נשאיר אותו. בואו, דווקא נעיף אותו. כן, בוא נעיף אותו כבר. אולי פשוט נדבר איתו? עזבו שטויות, בוא כבר נעיף אותו. הוועדה הפדגוגית מתבקשת להצביע. מי נגד סילוק מוגלי? מי בעד? בוא נעיף אותו כבר! מה רב פה הם נועם? לא,
מה משנה? נראה לי אולי להדליק אותו. מה זה? אלי, אתם עושים לך איזה משהו כל השכבה? אבל בלו, אתה אמרת שאם אני אהיה נחמד אליך, אתה תהיה נחמד אליי. אמרת שנהיה חברים. למה אתה מלשין? שמע, נשמה, זה לא נגדך וזה לא אישי, באמת. אבל אתה יודע שאלה הבוגרים. אני, יפטרו אותי, מה אתה חושב? שאני לא הייתי ילד פנג'רולה מוריד את הפרנסה של הסוסים? אבל למה שיקרת? לפחות היית אומר אמת. למה אתה משקר? שקרן! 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 עכשיו. תן באופן, אתה יודע, קטנה של טוב. מה לא שחר? לא שחר, לא שחר. אפשר אולי להציע לך סיוע? מי אתה? אני? מה זאת אומרת מי אני? אני המנהל. כבר שמעתי את זה פעם. לא נראה לי. אני המנהל. מנהל של חטיבה. אתה גם יכול לקרוא לי כה. הרב כה בשבילך. טוב, מה אתה רוצה? אני לא רוצה שום דבר. יש לי עסקה בשבילך. מה אתה אומר אולי? אני אמחוק לך את כל מה שעשית. אני אשמור עליך. אך יש לי תנאי. יש לזה מחיר. מה המחיר? אני בסך הכל צריך שאתה תהיה, נקרא לזה, המודיע שלי. אתה יודע, לבדוק את העניינים, לפקח על המערכת, לראות שילדים לא עושים בעיות. אתה יודע, לבדוק שאין מסתננים למטה מהשער התחתון. ילד שב, ילד... רגע, אתה בעצם רוצה שאני אלשין? אני, חס ושלום. אני לא הייתי קורא לזה ככה. זה בסך הכל, אתה יודע. רוצה שתמסור לי מידע. כך קוראים לזה. ובתמורה, אני אמחול לך את כל מה שעשית. להשאיר אותך בבית הספר, מה אתה אומר מוגלי, אבל... זה בעצם אומר שאני צריך לשקר לחברים שלי. לדפוק אותם. מוגלי, תיזהר מאחוריך! לא הבנתי מה העניין. ומצד שני, אני רוצה להישאר פה. אני לא שייך לכפר. אני לא רוצה ללכת לשם. לא חייבתי גם. אז במה לבחור? מה יותר חשוב לי? נו, אז ילד, מה אתה אומר? מה ההחלטה? אני לא אעשה את זה. לא, תשמע, חבל. אתה יודע, אני רואה, אתה קצת לא רגוע, אתה קצת לחוץ. תחשוב על זה, ניתן לך שבוע, אולי קצת יותר, כמה שתצטרך, מוגלי. תשב, תחליט, אני בטוח שתחשוב אחרת. החלטתי וזהו, אני לא אעשה את זה. חבל. החלטה שלך. לא בטוח.
לשבת? לא, אני צריך לשבת. עכשיו אני חשב. איזה שמן, לאן הוא הולך? כבר, הביתה. מוגלי החליט ללכת למנהל. הוא אמר, אולי המנהל יפתור לי את הבעיות, נראה מה יקרה. הלך למנהל. המנהל לא היה קל כמו שהוא חשב, אבל נראה מה יוצא. כנס, מוגלי, כנס. שב. או שב. תראה מוגלי, אני אגיד לך את האמת. המורים לא אוהבים אותך. הם רוצים לסלק אותך. כולם שונאים אותך. אבל אני אוהב אותך. יש לי דינמיקה איתך ואני מת עליך. מה אני יכול לעשות? אני לא יודע, אני פשוט רוצה להישאר. אתה יודע מה? בוא, תן לי לעשות. נעשה איזה שיחה. כן. זה להעיף אותו? לא, אני רוצה להשאיר אותו. אני אוהב אותו, אני אקח אותו על אחריותי. טוב, מוגלי, תראה. אתה יודע מה? בוא נעשה... בוא נטיל מטבע. מה? בוא ניתן לגורל להחליט. הגורל יותר חכם משנינו. יש משפט ידוע של המגיד מדובנה, שאומר, בוא ניתן לגורל להחליט. הגורל יותר חכם משנינו. אז מה נעשה? טיל מטבע. טיל בור. מה שיצא יצא. בשביל מקרים כאלה, יש לי קמע שקיבלתי מהמקובלים שלנו מצפת. זה מטבע, שני הצדדים שלו פעלי. ככה פעלי, ככה פעלי. אתה הופך אותו פעלי, וגם מפה פעלי. הכל פעלי. בואו נטיל את המטבע, נעשה ככה. אם זה עץ, אתה נשאר בישיבה. כמו שעכשיו, ברוך השם. אם זה פעלי, אתה תאלץ לעזוב אותנו בצער. אוקיי? פעלי, יצא פעלי. אולי זרקתי חלש. פעלי. בואי נעשה אחד על הרצפה. רק בגלל שאני אוהב אותך. עשו עוד אחד על הרצפה. פעלי. עוד פעם פעלי. אתה יודע מה? נעשה אחד לקהל. רק בגלל שאני אוהב אותך, באמת. עוד אחד לקהל. שוב פעלי. עוד פעם פעלי. טוב, תראה. מוגלי, הגורל החליט. מצטער. טוב, ביי מוגלי. אז מה עושים עכשיו? לואידיה, מה עושים עכשיו? לא יודע, מה עושים עכשיו? יש לי רעיון. קדימה, אני אומר קדימה, כיתת אומץ, קדימה, איבר ראשון, איבר אחרון, קדימה, תתן כיתה... לא, תירגעי. צריך לעשות משהו יותר מעניין. אז מה עושים עכשיו? לא יודע, מה עושים עכשיו? שמע פלפס, אני שואל אותך מה עושים עכשיו ואתה עונה לי לא יודע, מה עושים עכשיו? בוא נעשה כבר משהו. טוב, בסדר. אז מה עושים עכשיו? לא עוד פעם. מה אתה רוצה עומר? נגזרות. אתה מסתכל, מה אתה מסתכל? היי, מי זה הילד הזה?
אני כבר היה לי כאלה. אתה עוד תפרנס אותם. רגע, הוא נראה לי קצת עצוב. היי ילד, מה קרה? העיפו אותי חזרה לכפר. מה כזה נורא בכפר? פלק, ספר לו על הכפר. וואי, זה מקום מדהים. אתה מקבל מגן לפי יושר. אתה זוכר, גם חיות היה פה פעם שאנחנו היינו נתזיים משהו או משהו כזה? לקחו אותו, עכשיו בשם. כן, והמורים שהם מביאים להם את הפתרונות לבגרויות. כן, כיתות שם די קטנות. כן, אבל זה כי כולם כבר ברחו משם. נכון, ושנה הבאה אפילו לא יהיה עם איפה להיות. לא שעכשיו זה כזה חוויה לנסוע לשם. נכון, אני שמעתי את הצבעה. שמע, אני לא חושב שאנחנו כאלה מועילים. מועילים? אני תמיד הייתי מועיל. אתה יכול לשאול רוסיה, גרמניה, בריטניה. אני תכננתי 6 פצצות אטום, יש 6 צבאות נבחרים, אני הייתי מידן גרעין. וואלה. טוב, די. הכפר נשמע רע. בשום מקום אף אחד לא אוהב אותי. אין לי אף חבר. תשמע, מעכשיו אני רק מעלתה, אני לא צריך עם המנורות כאן. היי חבר'ה, אנחנו חברים שלו. חברים עד הסוף אמר כשאתה בודד מי בא פתאום קצת לעודד לומר שלום וכשתצא לראות מזה דופק שם על דלתך אלה חברים שלך שבכל עת ידם יושיטו לעזרה בטוב וגם ברע ואם היום הכל הפוך כדור כמו ברק הגענו במהירות חברים אף פעם לא נשאיר לבד בכלל אנחנו עוד לא רבנו כאן עם אף אחד עכשיו גם אתה אף אחד עכשיו תדע שיש לך חבר בחרה תמיד עוזר כאן בג'ונגל יש לך חבר. המורה, מה את עושה פה? מה אני עושה פה? גם אני שואלת את עצמי כל בוקר מה אני עושה פה. אני הייתי צריכה להיות מתכנתת מחשבים בפנטגון. כל בוקר, 200 עובדים, בוקר טוב המפקדת שושי, ערב טוב המפקדת שושי. ועכשיו אני תקועה במשרד זוגי ומתכנתת מערכת לכיתה ז'. רגע, אבל זה לא... מה היה נראה שם? מה? רגע, זה לא אלכס שמתכנת הכל בבית ספר? רגע, שנייה, מוגלי. מה עם הפרויקט שלך? לא הגשת לי אותו, אני שלחתי לך מייל. אמרה לי, במילא לא מבין כלום מהחומר. אז מה קרה? מה, אני אשים אותך בתגבורים. לא משנה, תודה. למה? מה קרה? אני אשים אותך כל יום חמישי שעה 8 אצל גרשון ואצרף אותך לקבוצה של מרק כל יום חמישי שעה 7. לא הבנתי. מה הבעיה? אני אשים אותך כל יום 8 שעה 10 בקבוצה של מרק. לא, די. מוגלי, מה זה היה עכשיו? צא מיד מהכיתה. אבל מה עשיתי? באיזה כיתה בכלל? אנחנו באמצע יער. רגע, שנייה, לא חשבתי על זה. אז מה, אתה רוצה את התגבורים? לא, אני גם ככה עצבני ועייף. למה? מה קרה שאתה עצבני? אם אתה עצבני אז אני אקרא לאלכס, הוא תמיד עושה לי כשאני עצבנית. אלכס! לא, די. אז מה, אתה רוצה שאני אעזור לך או לא? האמת שכן, יש לך דרך? אני אתן לך תגבורים. בוא מוגלי, אני אעזור לך, יאללה. מוגלי ושושי המשיכו לחיות ביער והם חיו באושר ועושר עד עצם היום הזה ועכשיו
תרשו לי להציג בפניכם את הריקוד השכבתי של כיתה י"ב. וכעת, תרשו לי להציג את רב פורים לשנת השד, שילה רוטשילד! מגה סטאר. כמה מילים. קודם כל אני מודה לחברים שלי ולכל על ההצגה הנפלאה ועל הכל. ודבר שני, אני חייב התנצלות להורים שלי שאמרתי להם שאני משחק תפקיד קטן ולא משמעותי והם קנו את זה ובגלל זה הם באו להכתרה וכל זה. ועכשיו אני אגיד... הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול. ועכשיו דבר תורה באורך לא ארוך כמו דבר תורה של הרב שמיר, אבל דבר תורה. בפורים יש 4 מצוות: מקרא מגילה, משתה, מתנות לאביונים ומשלוח מנות. בפועל אנחנו מברכים רק על 2 מצוות: מקרא מגילה ואת ברכת המוציא והמזון על המשתה. ולמה אנחנו לא מברכים את 2 הברכות הנוספות? המתנות לאביונים, יכול להיות מצב שבו ניתן לאביון מתנה אבל הוא לא ירצה לקבל אותה, ואז מברכים על מצווה זו ברכה שיכולה להיות ברכה לבטלה. משלוח מנות יש 2 הסברים. אם רוצים להסביר לפי זה של המתנות לאביונים, אז ככה. ויש עוד סיבה, שאם אדם לא רוצה
לקבל, אז לא מברכים לשלוח מנות, מכיוון שכל מהות המצווה זה שיהיה חיבור בין אדם לאדם, וצריך לבטל את מה שאמר המן, ישנו אחד מפוזר ומפורד בין העמים, ואם תהיה ברכה זו מצווה, אנשים לא יקיימו אותה למען החיבור בין אנשים, אלא בשביל המצווה, ולכן גם על משלוח מנות לא מברכים. תודה. יאללה, באנו לעשות